שלום עליכם חברים יקרים, הגענו לפרשת וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, פרשה האחרונה בתורתנו הקדושה. תמיד תסכול עצום, יש כל כך הרבה להגיד, הרי תורה אינסופית, אבל תסכימו איתי שאולי הפסוק האחרון בפרשה האחרונה הוא משמעותי, ודאי כל התורה כולה, סליחה, לא עושים שום הבדלה, אבל בכל זאת הפסוק האחרון, מה אומר הפסוק האחרון? ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. חזק חזק ולהתחזק. אומר רש"י הקדוש על הפסוק האחרון דבר מאוד מפתיע. אני מוכן לומר לכם שכשאני גיליתי את זה, ולצערי לא לפני הרבה זמן, אני כבר לומד, ברוך השם, אומר פרשת השבוע השניים, מקרא ואחד תרגום כבר 30 שנה עד 120. אבל ככה, הרבה פעמים מתעלם מן העיניים. אז תשמעו שרש"י הקדוש אומר, על הפסוק האחרון, המילים האחרונות בפסוק האחרון, אומר, אשר עשה משה לעיני כל ישראל, כל יד החזקה, והזרוע הנטויה, אשר עשה משה לעיני כל ישראל, מה תגידו? קריאת ים סוף, קבלת לוחות הברית, מכות מצרים, מה? לעיני כל ישראל, הורדת המן. שנשאו ליבו לשבור הלוחות לעיניהם. שנאמר, ואשברם לעיניכם. והסכימה דעת הקדוש ברוך הוא לדעתו. שנאמר, אשר שיברת, יישר כוחך ששיברת. יישר כוחך ששיברת. המילים האחרונות בתורה הקדושה מדברות על מאורע שהוא לכאורה נורא. היום, הפשלה הכי גדולה שיכולה להיות. משה עולה לקבל את התורה הקדושה מהשם, אנחנו, השם ירחם עלינו, עושים את העגל. משה מוריד את הלוחות, רואה את העם מצחקים, הוא משבר את הלוחות, האלה לוחות שהם מעשי האלוקים. לא רק המכתב הוא מכתב השם, לא רק הכתיבה של האותיות, אלא הלוחות עצמם הם לוחות מעשי ידי השם, כביכול מעשי ידי מעשי אלוקים. ואת הלוחות האלה שאף מוח אנושי לא יכול להעלות בדעת את קדושתם, של הלוחות בלבד, לא הכתב, משה משבר לעיני עם ישראל המצחקים בעגל, אין מצחקים אלא גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. ומצחקים שם, ובורא משבר את הלוחות, ואת זה בוחרת התורה הקדושה, לומר בינים אחרונות של כל התורה כולה, ורש אומר לעיניהם, שנשאו ליבו, נשאו ליבו. כלומר, היה כאן מעשה גבורה עילאית. ואגב, בלי ציווי השם. הראיה היא שהסכים הדעת המקום איתו אחרי ששיבר. שלושה דברים עשה מדעתו. גם רש אומר מדעתו. שנאמר, כן? שנאמר, ואשברם לעיניכם, והסכים הדעת הקדוש ברוך הוא לדעתו של משה. סתר חברים אומרים לדעתו, ולכן מביא הכתוב פה כי גם זה הוא שבח למשה. הסכים הדעת המקום על שבירת הלוחות. איך אפשר להבין את זה? בכלל זה הרגע הכי נורא. רגע שהוא... ולמה התורה בוחרת דווקא בפסוק שמתאר את הנפילה האיומה הזאת? יש כאן סוד גדול ונורא חברים. הלוחות מעשה אלוקים, הזכרתי. אני מצטט אגב מתוך חוברות שאני עצמי כתבתי, אז אם לפעמים אני קורא מתוך הספר או החוברת ולא אומר בשם מי, זה כיוון שאני כתבתי פה כאלה כל מיני ראשי פרקים וסיכומים לעצמי, אז לכן אני לא מצטט בשם מי. אתם שומעים רבותיי, לוחות העדות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים, והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב מכתב אלוקים הוא, חרות על הלוחות. רבותיי, ולמה? אומר המדרש,
שהלוחות חייבים להישבר כדי שעם ישראל יתקיים. אומר המדרש, כך עשה משה, אמר, אם אין אני משבר את הלוחות, אין לישראל עמידה. זאת אומרת, הלוחות היו בדרגה שעם ישראל הגיע שהיא דרגת אדם הראשון לפני החטא. זיכוך גמור, כל החמישים יום, מיציאת מצרים עד הר סיני, זה כמו התטהרות, שאישה מתטהרת לבעלה. התטהרות, ומי שיודע בספירת העומר, כל יום ויום זה דרגה מיוחדת של התטהרות, בכל הדרגות כולם, שכל הדרגת השם את העולם, ומתטהרים מגיעים למצב, העולם כמובן רק בחסדו הגדול, נתנו את הזכות האדירה הזאת לעמוד בארץ, זה היה להיות כלי מתואב. למה? כיוון שהתורה היא אין סוף, ברוך הוא. קוד שבריחו והורייתא זה דבר אחד. קוד שבריחו והורייתא מישראל. אם הכלי הזה שמקבל לא יהיה מתואר ומזוכח לחלוטין, כמו לפני החטא בכלל, לא שייך שהתורה תרד. ולכן באמת, הלוחות מעשה אלוקים, והמכתב, מכתב השם, והטהרה בקדושה לא יתאים לתאר, וזה מה שהם צריכים לקבל. הורים 40 יום, וכמובן כל הסיפור ידוע, עושים את העגל, משה יורד ורואה את תחתית ערוות הארץ, ערב רב. ערב רב שעלו יחד עם ישראל ומצרים, והם מזנים את העם, שותים, אוכלים, צוחקים, עריות, עבודה זרה, שירות דמים, התהוללות. אפשר קצת לתאר את הנוראות של הרגע הזה. אומר משה רבנו, אם אינני משבר את הלוחות, אין לישראל קיום. יש מושג שנקרא ירידת הדורות. ידוע ופורסם, אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים. אם הם כמלאכים, אנחנו כבני אדם. יש כזה חידוד שאומרים על זה. אם אנחנו חושבים שהראשונים, אלה שפנינו, היו בני אדם, אנחנו חמורים גבורים. רק אם אנחנו מבינים שיהיו מלאכים, נו, אז אפשר לקרוא לנו בני אדם. אבל כך אומר כל דור ודור על דור שקודמו. כל דור ודור על הדור שקדם לו. וזה מפורסם בגמרא בהרבה מקומות. אז זה לא מקרה אומלל שיש ירידת הדורות, אלא זה הנהגת השם. וכאן יש ירידות שהן באות פשוט מכיוון שעובר זמן של דור, והילדים שנולדו בדור הזה הם פתאום דור חדש, ופשוט בהכרח הדור שאחרי הוא אינו דומה כלל לדור שלפניו. אני יכול לומר לכם שאני זכיתי עדיין ברוך השם שתבח בן 120, זוכים לראות בבני הדור הישן, את הרב אלישיב, את הרב קניבסקי, את הרב שטיינמן, זוכים לראות בבני הדור, את הרב עובדיה, זוכים לראות בבני הדור הישן. אני זכיתי גם לראות את הרב שח, והייתי אצלו אפילו כמה פעמים. ואני אומר לכם בבירור גמור, חשבתי, זה נורא ביום, זה אוכל לי את הלב, שבאתי וישבתי שם ודיברתי וקלטתי את הפער המבהיל הנורא, את הזכות שיש לי לשבת לפני בן הדור הקודם, האמיתי, אמיתי. האדם הזה בן 13 יצא מן הבית ולא ראה יותר את אמו. ילד בן 13. הרב שח, זכר צדיק לברכה, יצא מן הבית, הלך ללמוד תורה, שנים על גבי שנים ישב ולמד, לא היה לו אפילו גם מלא לא לאכול, לא יכול היה להסתפר, כי גם תפסו, אז תפסו יהודים לצבא הרוסי, אז הוא הסתתר אותו על יד גג, לפעמים הביאו אוכל, לפעמים לא הביאו אוכל, שנים על גבי שנים, והוא מעיד על עצמו שהשנים האלה שישב לבד בעליית גג, בקור, לא היה לו לפעמים מה להתכסות, מדובר על רוסיה, את החולצה ואת המכנסיים גם לא היה מכבס, לא מספיק מים. היה הופך אותה מצד זה לצד זה. וכל חייו תורה. אז אפשר לתאר אותה. אז כשאנחנו מדברים על דור הקודם בני אדם אנחנו חמורים, לא מדובר על דור הגאון מווילנה ושאגת אריה ורבי עקיבא איגר. מדובר על הדור הקודם ממש, על החזון איש ועל הרב שך. אז יש ירידה כזאת נוראה ואיומה מדור לדור. חוץ מירידות כאלה, כמו העגל. כמו פתאום שבר נורא והיום, כמו שקרה באירופה לפני מלחמת העולם השנייה, ועד אחת ירידה מטורפת של רוב רובו של עם ישראל, לחילוניות גמורה, לסוציאליזם, קומוניזם, ציונות סוציאליסטית, כל האלילים האלה שהיום כבר שבורים ומורסקים נגד עינינו.
אז ירידת הדורות הזאת היא לא מקרה אומלל, היא לא מקרה אומלל, היא הנהגת השם מתוכננת. ולמה היא ההנהגה הזאת? יש כאן סוד גדול, אולי אפילו לא ניגע בו, להבין, אבל בפשטות אפשר להבין, שככל שהדור הולך ויורד, אז ניצוצות הקדושה שבתוך נשמות עם ישראל נמצאים בתוך קליפות יותר ויותר אבות. מה פה ירידת הדורות? הנשמה האלוקית נמצאת בכל כלל ישראל. כל נשמה עם ישראל יש בה ניצוץ אלוקי, אומר הגאון, אלוקות ממש. ושכנתי בתוכם אלוקות ממש, בכל דור, בכל פרט מישראל. 60 ריבו, בנים אתם להשם אלוקיכם. בנים אתם, פירוש דבר בנים, דיברנו על זה כבר באחד השבועים הקודמים. פירוש שאחד המולידים של נשמות עם ישראל, זה הבורא עולם בכבודו ובעצמו. אני אומר אחד המולידים, כי יש בכל הולדה יש שניים. יש צד החומר, יש צד הנשמה, יש חיבור. אז, ואנחנו כמובן עשויים מחומר ומנשמה. וגם את החומר, הקדוש ברוך הוא ברא. הוא עשה שני כתבים לעולם. צד החומר וצד הנשמה. אבל יש כאן שני מולידים. ועם ישראל הוא היחידי בכל העולם כולו. בכל גר שמתגייר, ואין שום הגבלה בהתגיירות של גרים. שום הגבלה. אי אפשר למנוע משום אדם בעולם להתגייר. לא משה רבנו, לא בדינו. אי אפשר למנוע. תינוק שנולד, ומה קורה בו? מיד הנשמה האלוקית. למה הוא תינוק שנולד? כי ברגע זה הוא נהיה בריאה חדשה. ניצוץ השם יתברך שמו בתוכו. אז מה ההבדל בין הדורות לקודמי הדורות שלנו, וכן לכל אורך הדורות? הקליפות שסוגות, העיכובים, התומעה, תומעה אותיות א' ת' מ', האטימות, תמי אטום, אתם, הכל, הסקירות הנוראה והאיומה הזאת, היא זאת שולך מתאבה. ובעם ישראל יש חיוב גמור, מדור לדור להעביר את התורה. והסוד שדיברתי עליו קודם הוא זה, שאינה חינם מנכון, באמת הירידה היא איומה ונוראה, ואי אפשר לתאר ולשאר בכלל את הפער, כמו שאמרתי, אפילו בין דור לדור. אבל יש גם מעלה אדירה. כל דור חדש שעומד מול התורה הקדושה, התפקיד של הדור הקודם, של האבות, של המורים, היא להנחיל את התורה לאותו דור חדש. מה שרבינו עושה בשבירת הלוחות? הוא אומר, אם אני לא שובר את הלוחות, אין עם ישראל מתקיים. ועל מה הוא סומך? על איך יהיה לוחות? הוא סומך על מעשה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. איך נברא הבריאה כולה? רצה הקדוש ברוך הוא לברוא במידת הדין, וראה שאין לו מתקיים. ומה בריאה לא מתקיים? ברא במידת הדין, וכתוב בקבלה, שבירת המלכים, נושא גדול ואדיר ועצום, איך נשברה הבריאה שלב אחרי שלב, לא עמדה. האור הגדול והעצום שבורא העולם הוריד ממנו אל אותו מקום שמנו הוא הסתלק כביכול כדי להשאיר את האפשרות הזאת שתהיה פה בריאה חדשה, והמקום הזה היה טוב עבור חושך על פני תהום, והעולם הוריד את קו אורו התברך לאותו מקום. הפעולה הראשונה שנעשתה בהורדת קו אורו התברך, אור התורה הקדושה לתוך הבריאה, הייתה שבר. העולם לא עמד באור הזה. רצה לברוא מידת הדין וראה שאינו מתקיים, שיתף איתו מידת הרחמים. עכשיו מה פירוש רצה בורא עולם וראה חס ושלום וחס יעלה לדעת שבורא עולם לא ידע אחרית מראשית? זה סותר את המושג של בורא, לא ייתכן דבר כזה. אלא בורא עולם לימד אותנו את ההנהגה הזאת, הוא לימד אותנו ממנו עמד משה רבינו, לימד בורא עולם כלל אדיר ועצום, וממש אולי כל הנהגת עם ישראל עומדת על הכלל הזה, שתמיד כישלון קודם לתיקון. בורא עולם לא ברא את הבריאה על פי מה שבאמת נכון היה לברוא אותה, במרכאות נכון, כביכול הוא ברא את הבריאה עם אמת. מהי האמת? אמת קדושת אור השם ואמת החומר, שני הכוחות הכותביים האלה שצריכים להתחבר, כל אחד שמר על אמיתת ייחודו. זה נקרא מידת הדין.
מקור הנשמה האלוקית הזאת שירד לעולם, הוא שמר למיטת אמיתותו, הוא היה זה. גם החומר. המפגש הזה בהכרח לא יכול, בשום אופן. הגדרת שני המרכיבים האלה מחייבת סתירה שאינה ניתנת ליישוב. נשמה וגוף, אין סוף וגבוליות וזמן, נצחיות ומוגבלות של מקום. איך זה שייך? פשוט לא ייתכן. ובורם לא ויתר. בורם רצה לתת לנו ונותן לנו להשתבח לו אדמו אלוהים. מאמיתת מציאותו. אמיתת מציאותו, אומר רבי משה חיים נוצת הרמחה, זכותו הגן וכלל ישראל, זאת תורתו הקדושה, מעין אמיתת מציאותו. לא הנהגה מכוונת ממנו יתברך לעולם שנוכל לעמוד בה. אלא אמיתת מציאותו. נו, איך שייך? שאמיתת מציאותו תרד לעולם, או אמיתת מציאותו ירד לעולם. והעולם החומרי, המוגבל, הגבול בכבודו ובעצמו, יכול לקבל אין גבול? המשוער, המוגבל, המקובע, יכול לקבל אין סוף, אין כלו, שום הגבלה לחלוטין, שום מחשבה לו, תפיס הווי, חייב להיות שבע. ואז בורא עולם שיתף מידת הרחמים. מה פירוש רחמים? רחמים אין להם הגדרה. רחמים אגב זה לא חסד אינסופי בלתי מוגבל ובלתי משוער. רחמים פירוש דבר הכרה במצב של החטא והעבירה והמוגבלות, והכרה בנצחיות ואינסופיות ואמת תורתנו הקדושה, וההתפתלות נפתולי אלוקים נפתלתי, ההתפתלות, העקיבה, יעקב, ויעקבני זה פעמיים, העקיבה, לא לוותר על הצד הזה. אנחנו יודעים, צד החומר חוטא, יורד, היו גם אז וגם במבול, היו מצבים שבו לא היה שייך יותר, אז גם כן אז בוחר, בחר מתוך הבריאה, לא עשה בריאה חדשה. מתוך הבריאה הקיימת, לקח את נוח ואת בניו ואת משפחותיו ואת החיות הקיימות והבהמות הקיימות ואת עוף השמיים והכל בכל מכל מן הבריאה, ומאותו אבן צור, מאותה לוז, מאותה עצם לוז, הוא בנה עוד פעם את כל הבריאה מחדש. אבל לא ויתר על הבריאה הקודמת. לא מבטרים על צד החומר ולא מבטרים על צד האמת. נו, איך זה ילך? זאת מידת הרחמים. חברים, זאת הנהגה יסודית, יסודית, עמוקה ואדירה בעניין הנחלת הדורה מדור לדור. צריך לדעת שאנחנו עומדים כל פעם בפני שבירת הלוחות. משה רבנו, ששבר את הלוחות, שמח על דעת קונו. אחרי שברו העולם הביא את האור הזה הראשון וחיבר אותו לעולם הזה בחיבור שלא יכול היה לעמוד, העולם לא יכול לעמוד בו, ונשבר ונתרסק, שבר. בורא עולם הביא אור חדש, נקרא אור, מה? אור חדש, אנחנו רואים אור חדש על ציון תאיר, ונזכר כולנו מהרה לאור, מדברים על האור לעתיד, אבל זה אותו עניין, זה אותו אור. האור החדש הזה, האור השני הזה, היה אור במידת הרחמים, זה אור שמתחשב ביכולת המקבל לקבל. לא מוותר על אמיתת התורה, בשום פנים ואופן. אבל מתחשב ביכולת המקבל לקבל. ואם תשאלו למה אין נפקא מינה, אותן ההלכות היו בלכות הראשונים ולכות השניים, אותם עשרת הדיברות, הכל בדיוק אותו דבר. אלא הלוחות הפעם היו מעשה ידי אדם, משה רבנו עשה את הלוחות. וזה נקרא שבלוחות הראשונים, אומר המהר"ל, מביא מדרש של חז"ל, לא נאמר כי טוב, בלוחות השניים נאמר כי טוב. מסביר המהר"ל ואומר, מה שלא מתואם לעולם הזה, לא שייך במושג טוב. טוב פירוש הדבר, דבר שאני לא רק מכיר בטובתו המוחלטת האבסולוטית, אלא שאני יכול לקבל אותו. אחרת אין הטבה. רבור אומר למשה רבנו, היטיבו אשר דיברו. כשעם ישראל בורח מפני הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בעצמו, ומשה רבנו מתמרמר, מה אתם בורחים? אם צריך לשרף, נשרפים. אומר לו בורא עולם, היטיבו אשר דיברו. אני אקים להם נביא, הם לא יקבלו ישירות, הם לא עומדים בזה. ולזה קוראים עולם, היטיבו, הטבה.
אני אעשה ממצע ביניהם, אני אקים להם נביא כמוך. והנביא הזה נבואה את 1,000 שנים בעם ישראל, הוא יהיה ממצע בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. הוא אומר את דבר השם, אבל הוא אומר את דבר השם על ידי בשר ודם. גם התורה עצמה זה תורת משה. משה הוריד את התורה לעם ישראל, אבל היה גם מוכחות של הקדוש ברוך הוא בעודו בעצמו, ועם ישראל לא עמד בזה. פשוט נסוג אחורה, נשמתם יצאה. כיוון שההתחברות של הנשמה עם המקור שהיה כל כך חזק, נוכחות השם, כך אגב, אדם נפטר מן העולם שזכה לאריכות ימים כולנו. אין אדם נפטר עולם שרואה פני שכינה, אבל רואה פני שכינה. פתאום התגלה לו אור הקדושה בתארתה ובזיבה העליון, והנשמה האנושית שבמקור, כמו שהזכרתי קודם, במרכז שלה זה אלוקות, פשוט משתוקקת להתחבר אל המקור שלה. משתוקקת להתחבר, ואז הנשמה יוצאת ומתחברת במקורה. וככה אדם נפטר מן העולם, שזכה לאריכות ימים. גם שם נשמתם יצאה, לא יכולו לעמוד בזה. אומר עולם, היטיבו, זאת הטבה. אני לא דורש התאבדות. אני דורש לחיות, וחיית בה. זאת אומרת שהתורה דורשת מאיתנו להיות מועברת מדור לדור, ובצורה כזאת שהדור השני יוכל לקבל אותה. בבקשה, לא לטעות בר מינן. שום הלכה לא משתנית. לא קוץ קוצו של יוד משתנה. לא בהנהגות, לא במסורת, לא בתורת אימך. תורת אימך זה גם עניין הלבוש והמנהגים והמאכלים. כל תורת אימך, כל המסורת שעובד עם ישראל, שהיא לא רק ההלכה. שום דבר לא מזיזים. על שרוך נעל נהרגים. אם הצורר בא ורוצה להחליף, להגיד זכות להחליף, והוא עושה את זה כדי לעקור את התורה, מצווה בפני אם יש מניין מישראל, למסור את הנפש לסרוך נעל. לא משנים כלום. למה אנחנו לבושים ככה בצורה הזאת? למה אנחנו לבושים בצורה הזאת? אנשים לא מבינים, אומרים, למה? תתמזג, תשתלב. מה שיצא את המצרים במצרים, היה לבוש, השמות והלבוש, שני דבר חיצוניים, שם זה דבר חיצוני, אפשר להחליף שם ברגע. לבוש אפשר להחליף ברגע. אבל זה שמר. לא מחליפים. כי אנחנו רוצים בכל אמצעי שהוא בעולם ללכת אחורה, להידבק במקור שלנו, להידבק באבות שלנו, להתעלות אחורה, להתעלות. לכן לא משנים כלום, שום שינוי. אבל משהו כן, הרי משהו השתנה. כאן הלוחות השניים, הלוחות הראשונים. מה שהשתנה זה עוצמת הקדושה. עוצמת הקדושה. אנחנו חייבים לדעת שירידת הדורות מפסידים בזה דבר גדול ועצום. מפסידים בזה את הקדושה שהייתה בדור הקודם, וכן בדור שלפניו, בדור שלפניו, עד שאי אפשר בכלל לתפוס את הדורות הראשונים. מלאכים, לעומת בני אדם, אפשר להבין, פער של מלאכים או בני אדם וחמורים, ממש, ממש זה הפער. את הקדושה אנחנו מפסידים מדור לדור. אז תגידו, אוי ואבוי, באמת, נורא והיום, אבל יש בזה גם מעלה נסתרת עצומה מאוד מאוד. משלי אומר, רק לסכם, משה רבי למד מקונו, למד מהקדוש ברוך הוא, כמו שהקדוש ברוך הוא, ברא בריאה שנייה, אור חדש, הוא אור הרחמים, ככה לוחות השניים נאמר בהם כי טוב, אומר המהר"ל בשם חז"ל. למה כי טוב? כי הם מותאמים לעולם, אפשר לקבל אותם. זאת אומרת, אותו דור של עגל, של מצחקים, של ערב רב שנמצא בתורם, אותו דור שעמד השם ירחם, מה שמשה רבנו ראה, חייב לקבל את התורה, והלוחות השניים הם מעשי ידי האדם. וכשאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך רד כי שיחת עמך, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יורד יחד איתם. מדרש נורא. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אמרתי לאביהם הזה כן, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, ליעקב אבינו, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. מה זה בו? בו הם יורדים ובו הם עולים. המנהיגים שלנו יורדים יחד איתנו, עולים יחד איתנו, יורדים יחד איתנו. אם כן, משה רבנו הוא זה שיוצר את הלוחות, והלוחות מעשי האדם כאילו מייצג את כלל ישראל מלמטה למעלה, אז אפשר לקבל את הלוחות האלה השניים. הם יורדים בקדושת, הפער בין הלוחות הראשונים והשניים הוא, אי אפשר לתאר אותו בכלל, אי אפשר להישאר בשכל אנושי. אף על פי כן, אלה הלוחות שאותם עם ישראל יכול לקבל, ואלה הלוחות האלה נקרא, זה עולם, עולם בדרגה שנייה, זה לא עולם הראשון, עולם האצילות, זה לוחות של בריאה, בעולם של בריאה.
וכך בכל דור ודור. מה המעלה? אמרתי, בכל זאת יש מעלה גדולה בהפסד הקדושה. המעלה היא זאת, שמתוך הקליפה הזאת, מתוך ההתחברות של התורה עם הדור הירוד, החדש, הנחות, נוצרת הולדה של זלזל חדש בתורה. פרי חדש. ההולדה הזאת, לדעת שלימוד התורה זה לא הוספת אינפורמציה, זה לא דבר של אינטלקט. תורה, פירוש דבר, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. התורה היא כמו ממש מתחברת ויוצרת היוולדות חדשה בנפש האדם הלומד. זה הדבר הנורא שאנחנו מפסידים, תורה מונחת בקרן זווית, כל אחד שרוצה יבוא ויקח, כל אחד, ואין למעלה מנה יותר מכתר מלכות או מכתר כהונה. למה? מה? כשהתורה מתחברת לנפש האדם, נוצרת פשוט היוולדות חדשה, בני אתה, אני היום ילידתיך, אומר אחרי משה לדוד המלך, היוולדות חדשה. ההיוולדות הזאת, מן הדור הנחות, מן הדור הזה הפחות, היא בלתי צפויה. בהיוולדות אין דבר כזה גנים של אבא, גנים של האמא. היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. מי הם העניים? הדורות שהולכים ומתמעטים. היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. כתוב בתורה, אשתך גוצה גחין ולחיש לה. בכל דור ודור, אשתך גוצה של נמוכה, אתה חייב לרדת אליה, להתכופף אליה ולחוש לה באוזן, לרצות אותה בדרגה שהיא נמצאת. וזה קידוש השם הכי גדול בעולם. וככל שאנחנו הולכים מתמעטים, החידוש של התחברות התורה, דווקא בתוך הניצוצות האלה שמצאים בתוך הקליפות הקשות ונרות, הדור שלנו זה הראיה. דווקא התחברות של התורה בתוך הניצוצות של הקדושה, בתוך האבן שהולכת וסוגרת, אין קידוש השם גדול מזה. התורה היא נצחית, גם אם הדורות יהיו נצחיים, עוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור, לעולם התורה לא תיפסק ולהתחבר. יכולת התורה להתחבר היא בלתי נדלית. זה קידוש השם הכי גדול בעולם. שגם במקומות הכי נמוכים, ורואים את זה היום לעינינו, מאיפה לא חוזרים בתשובה? מתאילנד, ממאורות של סמים, ממאורות עוד יותר עמוקות, מקסית, מדיזינגוף, במקומות הכי עמוכים, מחוף שרת, אני יודע מאיפה לא חוזרים, מכל, אין כוח שיכול לעמוד מול אמת התורה הזאת. וגם באוניברסיטאות, שם התאומה עוד יותר גדולה. וגם במקומות הכי גבוהים, לא מזמן ראיינתי אדם, מה זה מתמטיקאי? גאון, גאוני, הרב מנשה, הרב דוד מנשה, מתוך המדע, מתוך המתמטיקה הוא חזר בתשובה, ראה את אמת השם בשלמות הבריאה על ידי המתמטיקה. קראתי עוד יהודי צדיק, רב שמואל תולדנו, זכר צדיק, קדוש לברכה, שלמדתי ממנו. אותו דבר בסורבון, היה שלישי בסורבון, תלמיד לציין שלישי בסורבון במתמטיקה, מתוך המתמטיקה חזר בתשובה. אין כוח, זה קידוש השם הכי גדול. הדורות יורדים ומתמעטים, יורדים ומתמעטים, האבן הסוגרת ומתמעטים. זה שבירת הלוחות. זה כתוב בפסוק האחרון של הפרשה האחרונה בתורה. לעיני כל ישראל, שנשאו ליבו לשבר את הלוחות לעיניהם, והסכים הדעת המקום בתורה, שאמר, אשריך ששיברת, יישר כוח ששיברת. אשר שיברת, יישר כוח ששיברת. היסוד הגדול ועצום בחינוך, בהעברת התורה מדור לדור, זה מחייב את ההורים, את הדור שלנו, להסתכל לדור הבא, לא להיבהל, לא מתסרוקות, ולא מעגילים, ולא מקוקים, ולא משום, לדעת ששם יש ניצוץ פנימי, והתפקיד שלנו, למצוא את הדרך, לפסל את הלוחות השניים האלה, להתחבר עם הניצוץ הזה, שנמצא בתוך קליפה יותר עמוקה משלנו, לא לוותר בשום אופן, ללכת בראש שלהם, לא לוותר על שום קוץ קטן, לא בהלכה ולא מנהג גדולה, על הדרך, הצורה, האיך, מידת הרחמים. שנזכה להעביר את התורה עד הדור האחרון, וזאת השם הדור האחרון כבר לא יהיה כל כך רחוק, אמן ואמן, ששנה טובה ומבורכת.